בוקר טוב, תראו את ה-OOTD שלי להיום. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד סרטון. יאללה למילואים, איזה כיף. כמו שאתם זוכרים מהוולוג הקודם, ישנתי אצל עדי. עדי בהדממה, אז היא לא צריכה ללכת לצבא היום, זה כזה חופש. עכשיו היא מסיעה אותי לתחנת אוטובוס ומשם לבסיס. ממש בתפקידים. בדיוק, התחלפנו בתפקיד. אין לי מושג איפה האוטובוס שלי. ירדתי מהאוטובוס, אני עכשיו בדרך לבסיס שעשיתי בו טירונות. מי שצפה גם בבלוגים הקודמים של המילואים אז בטח כבר ראה ושמע, כי דיברתי על זה מלא. אבל בכל זאת אני אעדכן למי שלא מכיר, התפקיד שלי במילואים זה לוחמת חילוץ והצלה בפיקוד העורף. זה בדיוק גם התפקיד שעשיתי בצבא. אנחנו הולכים לעשות אימון חילוץ, יש את זה כל כמה זמן בשנה. בקשתך התקבלה, הגעתי לזיקים! בבח העורף, בבסיס זיקים, עשיתי שם את הטירונות שלי ואת האימון מתקדם במשך 8 חודשים בתור לוחמת. גם היינו שם בתקופה של צוק איתן, וגם הסתובבנו בכל מיני ערים בדרום. וואו, כבר שכחתי מה זה לקחת תיק כבד לבסיס. כבר שכחתי איך זה להיות חיילת. כאילו, אני לא חיילת, אבל זה ממש כאילו אותו חום, אותו כובד של תיק. מרגישה כאילו חזרתי לגיל 18. מכירים את הסרט הזה שוב בן 17 עם זק אפרון? וואי, מעניין אותי לשמוע עוד כמה זמן אתם מתגייסים לצבא, או שאם אתם בצבא, או שכבר אם השתחררתם מהצבא, אז כמה זמן אתם משוחררים מהצבא? אני משוחררת כבר 5 שנים כזה. טוב, הגעתי לבסיס. אומייגאד, נוסטלגיה. יואו, אתם לא מבינים מה אני מרגישה. אני אראה לכם את הגדוד שלי. גדוד קדם, בזה אני הייתי. השמש בדרום מטורפת. אני חייבת לחדש את הקרם הגנה. כל כמה שעות למרוח מחדש. אני צריכה ללכת לאיפה שכל המילואים. עכשיו ראיתי חיילים טירונים, וזה כזה מגניב, כאילו. אני מרגישה שאני מסתכלת עליהם ואני מסתכלת על עצמי מפעם. הגעתי! הנה, זה הגדוד מילואים שלי. נראה לי הם עושים כאן שבוע סדאות. וואלה, אנחנו לא עשינו כאן. אז בעצם יהיו לנו נכודים חיים או מתים. המחלקה אחת, שימו לב, לא למקד את הסריקה רק על האתר. הסריקה אמורה בעצם לכלול את הכל. ארוחת צהריים, זה מה שבחרתי לאכול. טוב, אז אנחנו ממש בכיתת לימוד, כמו שאתם רואים. מרגישה כאילו חזרתי לאוניברסיטה. העבירו לנו כאן שיעור, כזה רעננו לנו את החומר שלמדנו בצבא על חילוץ והצלה. הולכת לתרום דם. אני אמלא את הטופס הזה עכשיו, ואז אני אכנס. וסיימתי לתרום דם וגם קיבלתי טרופית. ממש נוסטלגיה לילדות. תגידו לי אם תרמתם דם ביחד איתי. אז אם אתם יכולים, אני לגמרי ממליצה לכם, זה מציל חיים. תרומת דם אחת מצילה 3 מטופלים, שזה מדהים ברמות. וואו, טעם הטרופית. זה טעם הילדות שלי. מבחינת גשי בטיחות, אנחנו עובדים בלילה, אתם יודעים, לא עולים לאתר בלי נעלי צבא, בלי נעליים תקניות. ואנחנו עכשיו מוציאים את כל הציוד חילוץ. טוב, סידרנו את כל הכלי חילוץ. אלו כל הכלים שאנחנו משתמשים בהם כדי לחלץ. כמו שאתם רואים, זה מלא כלים. ועכשיו אנחנו על האתר ארס. ייי, מחלצות! השעה עכשיו 10:39. אנחנו עייפות. היא מלא כמה שאנחנו עייפות, בא לנו להירדם, אבל אין מה לעשות, כי יש לנו תרגיל חילוץ עד 2 בלילה. איזה כיף! יאללה, עולה לאתר ארס. השטג מתחילים. אנחנו מחפשות לחוד, אבל ממש קשה לראות בלילה, כי נורא חשוך. אימאלה, אני מרגישה כאילו אני באיזה פעילות מבצעית. אני מהירה עם הפנס. וואי, זה מרגיש ככה כמו סרט אימה. את מעיזה לעלות? את רואה שם משהו? כי אני לא רואה כלום. אולי פה? אולי פה מסביב? טן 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 טן. אתם קולטים שהם הפכו את זה ל... אתר ארס, זה היה לפני כן מבנה. הסבר, אוי, אני עושה לכם אור. ביי, אני אכבה את האור, פה. אופה.
זה אמצע הלילה ואולי בעלי הביתה. המטרה של כל המילואים האלה זה בעצם אימון חילוץ. אז עכשיו אנחנו עושים תרגיל חילוץ, שבעצם זה הדמיה למקרים אמיתיים, שבעצם איזשהו בניין קרס, ואנחנו בעצם צריכים למצוא את הלכודים, את האנשים שנקלעו בתוך האתר הרס, ולחלץ אותם, בעצם להציל להם את החיים. הנה, יש לנו כאן לחוד, ועכשיו אנחנו מחלצים אותו. עכשיו עם הכלי חילוץ, הם בעצם מנסים לחלץ את הלחוד. כמו שאתם רואים, יש בטון מעל הלחוד שלנו. כן, כן, זה נראה שהוא עוד שנייה הולך ליפול. הצלחנו! אלופים! הצלנו אותו, הצלנו חיים! ואלונקה, אלונקה, חייב אלונקה. כמעט פצוע, מה? הצלנו. הנה, האלונקה הגיעה, צריך עכשיו לסחוב אותו. טוב, שמים אותו על האלונקה, עכשיו קושרים אותו כדי שהוא לא ייפול. הם בצד השני גם מחלצים. מורידים אותו מהאתר הרס ושמים אותו בנקודת איסוף, איפה שכל האנשים האחרים שחילצו. ועכשיו משחררים אותו ומטפלים בו, יש פה חובשים. זה בעצם הופך את האתר הרס להרס. הדממת אתר! הדממת אתר! יש פה מישהו חי! יש פה מישהו חי! יש פה מישהו חי! עכשיו אנחנו עושים הדממת אתר, שואלים אם יש מישהו חי, ומתחילים לעשות בעצם סריקות באתר הרס ולחפש בעצם עוד אנשים שנלכדו ובעצם להציל אותם. זהו, סיימנו, מקפלים עכשיו את כל הציוד. One nap later. בוקר טוב, אנחנו ביום השני למילואים. אני אוכלת קרי חביתה. כמו שראיתם, עשינו קצת לילה לבן עם התרגיל חילוץ. נתנו לנו לישון 7 שעות שינה מטכלי, למרות שאני ישנתי פחות כי סתם רציתי לקום מוקדם. אני פשוט רגילה לקום מוקדם. עכשיו אנחנו צריכים לעשות מסדר בוקר, להזדקות על ציוד. עובדה נחמדה זה בסיס חדש לגמרי. כאילו בתקופה שאני הייתי חיילת, הבסיס הזה לא היה קיים. בנו אותו ממש בשנים האחרונות. יש כאן ממש בניינים והם ישנים בחדרים. אצלנו זה לא היה ככה. אני הייתי ישנה באוהלים. ומה שממש מצחיק זה הבסיס החדש. וממש ליד, ממול, הנה מאחוריי, זה הבסיס הישן שבו עשיתי את הטירונות, ועכשיו גם הם לא ישנים באוהלים. אז הכל השתנה ב5-6 שנים, איך הכל יכול להשתנות בטירוף. כאן זה המגורי בנות. זה ממש כאילו קומות. כשחושבים על זה, זה ממש נראה כמו בית מלון, איך שהסדר של החדרים נראה. כאן זה החדר שאני הייתי בו, 203. ככה החדר נראה, כל אחת לקחה מזרון, ככה מזרונים של צהל נראים, למי שלא יודע. אני ישנתי כאן, כי בדרך כלל אני ישנה למטה, פחד גבעים, אתם יודעים. אפשר גם לישון למעלה, מיטות קומותיים, ויש מזגן, שאצלי לא היה מזגן כי היינו באוהלים. אנחנו עכשיו צריכות להזדקות על החדרים, לקפל הכל, כי זהו, זה רק לילה אחד. ככה החדר שירותים. ומקלחת נראה, לא מרגש יותר מדי, אבל זה נראה הרבה יותר טוב ממה שהיה לי בטירונות. כאן השירותים, וכאן המקלחות, וגם כאן יש דוש, ויש כאן דלתות, וואלה. לנו לא היה לא וילונות ולא דלתות, כאילו היה פשוט בלי כלום. בקיצור, תש עולם. אגב, עם הציוד הזה אנחנו מחלצים, יש כאן אפוד של פיקוד העורף, שתי כפפות, קסדה. עם משקפיים ופנס. זהו, זה ה-OOTD שלי להיום. עצמות הכתומות ממש מתאימות לאפוד. טוב, אז עוד מעט יש לנו שיחה פלוגתית, שאנחנו בעצם מסכמים את כל היומיים של המילואים. נעשה כזה ארוחת גיבוש. ואם אתם נהנים מהוולוג עד עכשיו, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, לפרגן בלייק. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו רוח חזקה, אימאלה. כי אני מקווה שאתם לא שומעים את הרוח ואתם שומעים אותי. כאן החדר אוכל. מעניקים דרגות עכשיו. אז
מכונות שתייה תמיד יש בצבא, אבל תראו מה זה הטש הזה. מה, לא היה את זה בתקופה שלי. יש כאן מכונת חטיפים ומכונת ארטיקים. טוב חברים, זהו, סוף סוף סיימתי את המילואים. אני גמורה מהעייפות. טוב, זה היה כולה יומיים, האמת שזה נראה לי הכי קצת שיצא לי לעשות. אני חייבת להתקלח, למה אני מאובקת בפנים, בבגדים, במדים. מה הציפורים האלו עושות? מה קורה שם? אני חייבת להבין. מה זה המלחמה הזאת? שלוש ציפורים פשוט נלחמות. וואו וואו וואו. ממי, לא לריב, יש מספיק חלון לכולם. היי היי, תעזבי אותם, מה נסגר? וואי, מה יש להם? הן הולכות מכות. לא, הן עושות אהבה. בואו נראה אם אתם מזהים לאן הגעתי. אני אתן לכם 3 שניות לנחש. 3, 2, 1, לבית של ההורים. Oh yeah. אני מבקרת את אמא ואבא ואת האחיות שלי לסופש, ואני מזיעה ואת נוגעת בזיעה שלי. מה פתאום, את לא מזיעה. ואני גם מסריחה. גם אני אוהבת דלעת. כי הייתי בשטח כל הזמן. אני אוהבת מרק, אני אוהבת דלעת. אמא קרא לי בילבי. פאמקין שייתנה, כן, כתבתי בילבי. זה ממש בילבי, מה קורה לך? אני בילבי. הולכת לי בקיץ הזה בחום למילואים, קופצת, משתוללת, בלילה, תרגילים, עניינים. מה זה? יישר כוח שכל בנות ישראל תלמדנה ממך להתנדב, לתת, לעשות, ללמוד באוניברסיטה. אוקיי, בסדר. אז עכשיו אני הולך להתקלח כי אני חייבת. נכון? תאריך, סתם לא. הרבה זמן לא נפגשנו, אני מתגעגע. איך אני נראית? מיליון דולר. אמא, אני קורא בנפש. היי בובה. את באה לכאן הרבה? האמת היא שכן, זה החדר שלי. תראו, סיוון בענק וסיוון בקטן. איך בלימודים? זה סביר הכל. האיחוד, ברץ. בוא נראה אם אתם מבדילים, האמת שזה ממש לא קשה. מי זאת יעל ומי זאת סיוון? עם השחור זאת ועם הירוק זאת. יעל! למה אתן... טוב, לא משנה. תנחשו. בילבי. אז יעל, יש משהו מרגש לספר? לא, שום דבר. אני כזה, וואי, מסכן בידן. הנה האחות שהכי לא דומה לי. תמיד חושבים שאת האחות הבכורה. כן. מלא אנשים שואלים אותי, מה עם אחותך הבכורה? ואני כזה, אבל אני הבכורה. שזה מצחיק, כי תמיד חושבים שיעל וסיוון יותר גדולות ממני. נכון. איך בלימודים? איך? יש לו מלא מבחנים. כיף! נראה לי שלא. היה לה פרצוף שלא. סתם, האמת שממש מעניין, אני אוהבת. כן, ממליצה. שמעו בקול שלך שזה היה חרטוט. בהזדמנות זאת אני רוצה למסור דש לכל החיילות שניגשו אליי. באמת, אתן לא מבינות איך שזה שימח אותי שניגשתן אליי. אז אני רוצה למסור דש לכל הלוחמות ומדריכות חילוץ והמילואים ניקיות שאמרו לי שהן צופות בבלוגים שלי, ויש כאלה שאמרו לי שהן גם צופות בסרטונים שלי עוד כשהן היו קטנות וממש גדלו איתי. באמת שהרמתן לי בטירוף, ואני רוצה להרים לכן שאתן עושות עבודה מדהימה. יואו, גם הייתה לוחמת בחילוץ והצלה, בעצם התפקיד שאני עשיתי, שאמרה לי שהיא באה להיות לוחמת דווקא בחילוץ והצלה בגלל הסרטונים שלי, שכאילו עשיתי לה חשק, ואז היא הלכה ובדקה על זה והתגייסה לזה, והיא ממש עוד שנייה אמורה להשתחרר. זה כאילו מדהים ברמות. גם היה ממש כיף לפגוש את החברים שהייתי איתם בצבא, כי עם חלק מהם אני עושה מילואים, אז כל מילואים אנחנו נפגשים מחדש. זה ממש כיף להשלים פערים ולדבר על מה שהיה פעם בצבא ולעלות כזה נוסטלגיה. וזה כאילו ממש מדהים לראות איך כל שנה אנחנו משתנים וגדלים. כל פעם הם מספרים לי דברים חדשים על עצמם, פתאום אני רואה שהם, לא יודעת מה, העריכו את השיער, דברים כאלה. טוב, השעה כבר 12:39 בלילה ואני מתה לישון. אז חזרתי עכשיו הביתה, אז לא צילמתי לכם איפה הייתי. הייתי בעצם בפגישת מחזור של המגמה שלי של קולנוע וטלוויזיה שלמדתי בתיכון. פגשתי עכשיו את מי שלמדו איתי בתיכון מלפני 8 שנים. כאילו היינו ביחד בי"א-י"ב, ואיזה מטורף לפגוש אותם אחרי מלא זמן, ואיך כזה כולם השתנו, ואיך חלק מאיתנו
עובדים בקולנוע וטלוויזיה וחלק הלכו לתחום אחר. וואלה, היה ממש כיף, כזה העלינו נוסטלגיה וזיכרונות על התיכון. גם במילואים העליתי נוסטלגיה וגם עכשיו העליתי נוסטלגיה על התיכון. וואי, אני מרגישה שזה ממש סגירת מעגל כל היומיים האלו. אז עשינו ערב פיצות וראינו את הסרטי גמר שעשינו בתיכון, ואומייגאד, איך נראיתי אימאלה. אני לא זיהיתי את עצמי. זה גם לא הרגיש לי מוזר, זה הרגיש לי מאוד טבעי להיות בחברה שלה. תראו מי עוד בא לבקר. היי, מה קורה? שלום. מלא זמן שלא היית גם. פעם אחרונה שהיינו כאן ביחד היה בפסח. נכון. אני אשים לכם את הוולוג מהליל סדר. הדבר הטוב של היום הוא של שיר סמכי. הדבר הטוב שאני נוסעת לחופשה אחרי הרבה זמן בגלל הקורונה. תהני. בכיף, רק לא לשכוח לשמור על הזהירות, מסכות וכל מה שצריך. והכי חשוב, לשים לייק ולחייך? לחייך. אה. זה יותר חשוב. ביי ביי. ביוש.